dear. אנחנו עכשיו נכנסים לביתנו הקט. שלום ניר. שלום, בואו, כנסו, אוי, תודה. הולכים לפה לבית שלנו, הנה. איזה יופי. שלנו רב שמר, חלק ממנו. איזה יופי, וואו. אדם לקח על עצמו להרוס את המקומות הקדושים. כן. שירותים שם אם אתם רוצים. וואי, כן? כאן? בטוח? הגבול שלכם... זהו כבר ניסה. טוב, יאללה. יש חלום אחד שלא חולמים, יש מקום אליו גם לא הולכים לבד, אחד יש רוחו על פני הים, 50 קילומטר. עוד רבה דרך 100 מטרים. קו סוריה. קשים מלא ונעבור על השנים. רם, מה אנחנו רואים פה? וואי, שחקרת כבר מטורפת, ענקית. תסתכלו כמה היא גדולה, פשוט לא להאמין. ספר להם על הרעש, הרעש, תשמעו בעצמכם, מה יש לספר? יש אוזניים אחר, זה. סליחה? שלום? כן אדוני. מה זה? איפה אני? אתה נמצא במצב צה"לי מאוד מאוד גבוה. וואלה. לעלות אליו זה מאוד מאוד קשה. כן, מה כל כך קשה? העלייה דוגרי. איזו עלייה זאת? אני לא זוכר, אני חשבתי עליך הרבה כל הזמן. הבנתי. אנחנו בגובה 1000 מה? 1158? 1158. 1158, וואו, זה ממש גבוה. 100 מטר יותר מאתמול. כל זה סוריה, שימו לב. שיהיה. אחד לא מבין את הגבול פה, יש פה גבול פה. איפשהו שם. זה החרמון, שם אנחנו מחר. טירוף. יהיה ממש כיף. לא כל כך לבן, אבל. הוא לבן, חבל שאנחנו לא נגיע ללבן. כן, אנחנו לא נהיה בלבן. טוב, פנינו לכיוון מאגר מרום גולן. מאגר מרום גולן. הנה, שוב מרום גולן. יש פה חייל, צלם אותו. איפה? הנה. איך הוא מתצפת, איזה יופי, עושים את העבודה. כל הכבוד לצה"ל. כל הכבוד לצה"ל. המשך טיול. טוב. וחג שמח. שבת שלום. שנה טובה. שנה טובה. איזה כיף בטיול. וואי, כיף כאלה. הולנד. וואי. מתי טסנו? טסנו לאן? להולנד? כן. אני לא זוכר. תסתכל מה זה. וואי, מה זה קורה? הלכתי מיד אחורה? כן, אני רוצה שאני... איזה יופי, רם. זה יופי. מה יש לך להגיד? תראו את השמש מבצבצת ובין זה גמירה בטלפון. אלה צילום. טוב, את זה אפשר להראות לאנשים כי זה גס, אבל לא נורא.
תראו איזה יופי. זה לנו, זה לי ולך. תלך כאילו מצלמים. איזה יופי, איזה כיף. זה בדיוק אחרי שעה שאנחנו הולכים בשביל שהוא לא אמיתי בתוך כפר דרוזי. מישהו החליט שהוא משנה את המסלול. בלי להגיד לנו. אין דברים כאלה, אבל מה שכן, ישבנו, אכלנו גלידה. איזה גלידה. בומבה גלידה. וזהו, אנחנו רואים עוד מעט השמש יורדת. ואנחנו מתקפלים לשינה. לילה טוב. ארצנו הקטנטונת, ארצנו היפה, מולדת בלי כותונת. שלום לכם. שלום, שלום וברכה. שלום לך רם. שלום לך ניר. מה השעה כרגע? עכשיו בערך 7:15. איזה שעון יפה יש לך? ממש יפה. מתי קמנו? קמנו ב6:30. איך היה שינה? וואי, היה חבל על הזמן, ישנו כאן באודם. כמובן לא נתנו לנו לישון... למה? זה נמוך ממש אודם, איך ישנתם שם? תשמעו, טיפסנו ככה על הבוקר 150 מטר, כמו כלום. ומה אכלנו? מה אכלנו? וואי, איזו ארוחת מלכים. טיטים עם זיתים שקנינו מבוקטה ועגבניות. היה חבל על הזמן. יפה מאוד. ומה, היה לנו רעש כל הזמן ברקע, נכון? כן, חשבנו אולי זה מהמחצבות טוף כאן באזור, אולי פה, אולי שם. בסוף מסתבר שזה משהו של הצבא קצת מסווג. ניר, בוא לכאן, ניר, בוא לכאן, ניר. בדיוק זה. טל, זה היה בשבילך. תראו איזה נוף. תראה להם את החרמון, את מג'דל שמס. איזה יופי. תראו שם, אנחנו יכולים לראות את בנטל, ושם את החרמונית שהקפנו. אנחנו היינו שם, הנה אני נוגע בזה. שם היינו שלשום. ועוד, כן. שם היינו אתמול. ותודה רבה, ארצנו הקטנטונת. ארצנו היפה, זה בכלל לא למקום הנכון במפה. איזה כן. שימו לב, בריכת רם. רם נהדר. אני נופל וקם. כאן רם וניר מדווחים מהשטח. סיימנו עלייה. מה זה? לא רואים כלום, מה זה נראה כאילו לא עשינו כלום. לא נורא. 300 מטר. הולכים ברגל. שים אותנו. טירוף, מזין כמו תחת. כמו חמורים. מורים. אבל ברוך השם עוד 200. אנחנו מסיימים. נפגש למעלה. מה נשמע? עוד כמה זמן יש לנו? אנחנו עברנו כרגע רוב היום שלנו, נשאר לנו את 2.5 קילומטרים אחרונים. יכולים לראות אנחנו גם על החרמון, בדרך לפסגה הראשונה. עלינו עכשיו 250 מטר. אחרי שירדנו כמה? אחרי שירדנו איזה 200, יודע. כרגיל, מה קרה עם השבילים? כרגיל לא מצאנו את הסימון, בסדר, הסתדרנו, עלינו דוך מה שנקרא, כמו שצריך. מרגישים ברגליים. מרגישים ברגליים, מרגישים בזיעה, בסדר. אתה זוכר את הכביש הזה? זה כביש גישה לחרמון, לא? כן, אנחנו נוקטים בגישה אחרת. כן, אנחנו... הכל פה זה שלג אם אתם לא עושים. איזה שלג, מלא שלג, מלא יאללה. כל כך נעים, איזה כיף. כן, הכל שלג. טוב, נתראה בפסגה. בפסגה. נו, זרוק! איי! קר?
כבר. מעולה. הרבה. זהו, זה לא תמונה. מה זה? כאן ניר ורם. טיול מאוד מתיש. איזה גובה אנחנו? חזק צריך לדבר. נראה לי שמשהו כמו 1500 זה יכול להיות. 1500. יואו, איך זכותי מאיפות. שום דבר לא הכין אותנו מהעלייה הזאתי. כן, 1500, למען השם. מצאנו שלג, והסתבר שזה מלח. אבל מה שיפה פה שאין פה אף אחד, אז מאוד אינטימי לנו. כן, זה אני וניב. כל הטיול הזה. אינטימי נורא היה. היה כיף. היה כיף גדול. ומה שכן, בוא נחליף בקוקס. סנדלים, מה שנקרא. מומלץ הפוך, כמו קפה הפוך, כל זה. אין ספק. בוא נראה מהר את הזה. תראו את אתר החרמון. כניסה ראשית. בדרך כלל מפוצץ באנשים, אבל אין פה כלום. והנה השלג למעלה, רחוק. שלג האמיתי, מה שנקרא. שלג האמיתי, כן.